קראו לו ריקו. ענד טבעת. קיבל את השולחן שלו, לא לאז רק דמו לו, לא לאז רק דמו לו, לא לאז רק דמו לו. ריקו, כולן מסתכלים עלינו. נכון שזה נפלא? למה שהם לא יסתכלו? הם כולם רוצים לומר לחברים שלהם שהם ראו סטארית אמיתית בעיניים. ריקו, אני נראית בסדר? את נראית פיצוץ? ריקו, ריקו, אתה זוכרת את הפעם הראשונה שהבאת אותי הנה? אני עוד הייתי נערת מקהלה בהוואנה. זאת הייתה הפעם הראשונה שלי בניו יורק, ואתה אמרת הראשונה? יאללה, קרונה! ריקו! קונצ'טה! היית כל כך רומנטי. אמרת שתעשה ממני סטאר. באמת עשית, אריקו. אני תמיד משיג את מה שאני רוצה, קונצ'יטה. את יודעת את זה. איך השנים עוברות כל כך מהר. זה נראה כאילו זה היה רק אתמול, לא? זה מדכא, קונצ'יטה. איך השנים עוברות כל כך מהר. זוכר את זה, זוכר את ההוא. אני לא מרגיש יותר מבוגר. את כן? לא, לא, ברור שלא. אריקו. טוב. תן את זה לבחורה שרקדה ליד השולחן שלי. אתה מתכוון ללולה. אין בעיה, מר קסטלי. לולה, איזה שם יפהפה, לא? ריקו, לא עוד פעם. מה, זה רק עסקים, קונצ'יטה. זה עסקים מלוכלכים. את עושה לי סצנה, קונצ'יטה, תפסיקי מיד. ריקו, אחרי הפעם האחרונה, אתה הבטחת. אנשים יכולים לשמוע אותך, קונצ'יטה, תפסיקי. אתה הבטחת, ריקו. רק קונצ'יטה. כל כך יפה. תמיד היית, מיליונים אוהבים אותך. היה נחמד אם רק אחד היה אוהב אותי. קסטלי! סם! תראי מי זה קונצ'יטה, אם זה לא החבר הוותיק שלנו, סמי. מספיק עם הבולשיט. אתה יודע שאתה אורח לא רצוי כאן. סמי, איך אנחנו יכולים לעשות את כל הדרך הארוכה לניו יורק ולא לבוא לבקר במועדון שלך, אה? אתה לא מבקר. אתה עובר את הגבול. תסיימו את המשקה שלכם ותסתלקו מכאן. סמי, אני מתחיל להרגיש שאתה כועס עליי. בוא ספר לחבר הוותיק שלך מה מעיק עליך. אני אספר לך מה מעיק עליי. בכל פעם שאתה מבקר כאן, נעלמת לי אחת מהרקדניות. היי סמי, רק תחרות ידידותית קטנה, זה הכל. ויותר אני לא שומע ממנה. כמו למשל דוריס מילר? דוריס מילר? דוריס מילר? אני לא זוכר את השם הזה, קונצ'יטה? דוריס מילר, לא, לא, אני לא זוכר. כבר צומחין ועלי הפרחין. מה? נכון, דוריס מילר. כן, אני באמת מצטער לבשר לך את הבשורה הזאת, סמי. פשוט הייתה לה תאונה איומה. היא ניסתה לנקות את האקדח שלי. אני לא רוצה לשמוע על זה, כלום. אני נותן לכם 5 דקות, ואני רוצה לראות את השולחן הזה ריק. ריק! מר סילבר! וילי, מה אתה עושה פה? סתם, מר סילבר, פרנק סינטרה מחכה לך על קו 3. סינטרה? אני אקח את השיחה במשרד. 5 דקות, קסטלי. בלי הצגות. שים עליו עין, וילי. אני? טוב, אולי כדאי שנלך.
אבל הוא אמר ריקו של... ממתי אני מקבל פקודות ממישהו, אה? אמרתי שבי. ווילי. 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 זה מר קסטלי שם? כן, זהו, אבל מר סילבר... מר קסטלי? היי, אני לולה למר. נעים לי מאוד לפגוש אותך. וואו, לא נשקו לי את היד מאז ששיחקתי את סינדרלה בתיכון. מקסימה. הרשי לי להציג בפנייך את גבירה... אלוהים אדירים, קונצ'יטה אלוורז! כן, מותק. אני לא מאמינה, אני מכירה אותך. אמא שלי ראתה אותך בערך הדבר שלה בהבנה בשנת. למה שלא תצטרפי אלינו? בבקשה. לא, אני לא הייתי רוצה להפריע. לא, לא, אז... קונצ'יטה בדיוק אמרה לי כמה שהיא רוצה ללכת למועדון אל מורקו עם לואיס. נכון, חומד? היה לי נעים מאוד לפגוש אותך. אמשלה לא רפוטיטה דרס פוטה דה מדרי. לואיס, תיקח אותה לאל מורקו ואל תשכחו להגיע שניכם לשדה התעופה לפני חצות. קומפרנטה? שי, סניור. זאת כוכבת. בבקשה. ריקו קסטלי? מועדון הטרופיקנה, הוואנה קובה, וואו! ריקו קסטלי זה שם קובני? איטלקי. מה, גם טוני איטלקי? טוני. אז מה מביא אותך עד הנה? אפשר לומר שאני בביקור משפחתי. משפחה שלך גרה כאן? כן, הסנדק שלי. תגידי, את שמעת על המועדון שלי? ברור, מי לא שמע על הטרופיקנה? מה, אומרים שזה אחד ממועדוני הלילה הכי גדולים בעולם? זה מועדון הלילה הכי גדול בעולם. וכולו תחת כיפת השמיים. וואו. שמפניה? נרים כוס, כן. זאת הטעימה הראשונה שלי של שמפניה. הראשונה, מותק. אבל לא האחרונה. שחרר לי את הבקבוק. לולה, אפשר לקרוא לך לולה, נכון? תשמע, אחרי כל השמפניה הזאת אתה יכול לקרוא לי גם מיקי מאוס. לולה, שמפניה לא שותים בלגימות קטנות. שמפניה שותים בתשוקה. כמו את החיים עצמם. מבחינתי אין בעיות. קדימה. עד הסוף. להכניס עד הסוף. וואי, בחיי. אני ממש לא מאמינה שזה קורה לי. רק הגעתי ותראו, כבר אני לא גמת. דום פריגנום. מקסימה. כמו סיפור בדמיוני, כן, כמו סינדרלה עד חצות. לולה, אם הנעל תתאים.